זהו, את יכולה להתחיל. שלום לכם. שומעים אותי? אני רק רוצה, בגלל שאני לא רואה אתכן, ואני יכולה אבל לראות מה שאתן כותבות לי, אז אני אציג את עצמי, ואני אבקש שפשוט תסמנו לי תוך כדי, שאתן שומעות אותי וראות אותי כמו שצריך, ואין צורך לעשות תיקונים. אז אני גילי דדון רווה, אני פסיכולוגית קלינית, עם התמחות בילדים. אני עובדת במאוחדת 17 שנה. יופי, אתם מתחילות לכתוב לי, וזה טוב, כי אז אני, זה מוזר לדבר כשאני לא רואה אתכן. אני מאוד שמחה שנתנו לי לדבר כאן, למרות שאני לא אדבר ספציפית ממש על הנקה, אבל אני רוצה לדבר איתכם קצת על התקופה הזאת הראשונה, הראשונה ארוכה לפעמים, של אחרי לידה, גם מבחינת המצב הרגשי הכללי, איכשהו מתייחס בכלל לאנשים סביבנו, וגם מבחינת המצב הרגשי ספציפית לגבי התינוק שלנו, וגם לגבי הנקה, בתור מי שילדה את הבת הבכורה שלה באנגליה, היינו אני, אבא וילדה, זהו, שום אף אחד אחר. פתחנו את הספר על בסיס, זה לא בסיס יומיומי, זה על בסיס של כל 5 דקות כדי לקרוא שם, כי זה היה במקום טלפון לאימא. אז אני רוצה להתחיל את המפגש בסיפור קצר על היום הראשון, היום הראשון שלי בתור אימא. אני באנגליה, אתם באנגליה משחררים באותו יום, אבל אמרתי, טוב, נו, אני אקשר עוד לילה אחד שיהיה טוב לבעלי, ככה שהוא ישן בלילה אחרי לידה שערכה כל הלילה. הגענו למחרת היום, אני מגיעה הביתה, אני כולי נרגשת, נסערת, בטוחה שאני שולטת בעניינים, ואז הילדה בוכה, המסכנה היא עוד לא בת 24 שעות, בעלי מרים אותה ומנסה להרגיע אותה, ואני ממש נבוכה להגיד, אני מתחילה, מה אתה עושה? אתה לא יודע שזה לא בסדר, אתה מקלקל אותה, עכשיו היא תתרגל שמרימים אותה על הידיים, ואנחנו, אתה יודע שזה לא בסדר לעשות ככה, צריך למצוא את זה דרך, ואני לא יודעת מה אמרתי, אני הייתי נסערת, אני לא ציפיתי לפרץ ההתרגשות שעלתה בי, ולנימוקים באמת החוץ ולאבות שנתתי לו באותו רגע, למה קורה איתו, והיום אני צוחקת, אבל אני באותו רגע באמת, אם הוא לא היה קצת מאופס על עצמו ומרגיע אותי, אני יכולה להבין היום באיזה עוצמה רגשית הייתי על דבר פעוט שברור לי ולכולם שהוא לא רציני בכלל. אז רגע, אני מהסיפור הזה בעצם אני רוצה לדבר על על החוויה של הלידה ועל ההשפעה שלה על מה שקורה לנו אחר כך. קודם כל ולפני הכל, המצב של הלידה הוא טלטלה פיזית. פיזית, דרמטית, משמעותית. אני לא מדברת רק על לידות שיש בהם תפרים, או לידות שיש בהם איזושהי קושי או מצוקה יוצא דופן. מדברת על כל לידה כשלעצמה. ההיריון זה אירוע פיזי קודם כל, ולידה היא בוודאי אירוע פיזי משמעותי. הגוף שלנו מגיב הורמונלית, וזה מביא אותנו לפיקים בכל מיני, בכל רגע שאנחנו חווים, אנחנו חווים בעוצמה, אנחנו יכולים לבכות מדברים פעוטים, אנחנו יכולים לשמוח מדברים קטנים, אנחנו יכולים להתרגש, אנחנו רואים אימהות בשלבים האלה שלפעמים מתמלאות באופן פרדוקסלי, איזה עוצמות, מתחילים לנקות את הבית, יוצאים עם הילדים, כאילו לא בהלימה בכלל למצב הפיזי, ובמובן הזה ממש ממש חשוב שתהיה איזושהי עין נוספת בהתחלה, כדי שהיא קצת תמקם אותנו אם אנחנו בסדר או לא בסדר, לא מבחינה מוסרית בעולם, אלא כאילו להרגיע קצת את העוצמות של הרגשות שקשה פשוט להכיל אותם. יש המון דברים שהם יכולים להתעורר, ויש גם המון מיתוסים שמחייבים אותנו. מיתוס אחד שאתם בוודאי מכירות, דרך אגב, אני הכי טובה בשאלות ותשובות, אז אם עולה לכם שאלה תוך כדי שיחה, תוך כדי שאני מדברת, אל תנסו, אם עולה לכם, אל תנסו לחכות עם השאלה, פשוט תעלו את השאלה, תכתבו אותה תוך כדי, ואני אתייחס אליה בשיחה שלי.
אחד המיתוסים שמאוד מאוד רווחים זה שברגע שהתינוק נולד, מיד יש חיבור רגשי מיסטי כזה של האמא והתינוק, ומיד מתאהבים בו, ושוין זה לא באמת קורה, וזה לא קורה הרבה פעמים, ולפעמים אנחנו, אני זוכרת אותי יולדת, שואלים אותי, את רוצה להחזיר? אני אמרתי, שנייה, תנו לי דקה, אני צריכה רגע לנשום, לפני שאני מחזיקה אותה, רגע. ולפעמים זה כל כך מתסכל, ולפעמים זה, אנחנו מרגישות אשמות, שאנחנו לא הרגשנו תכף את ההרגשה הזאת, ואז סוחבים את זה בלב, וזה הולך וגדל, ואנחנו סוחבים מועקה, שאולי יש לנו בעיה, שאולי לתינוקת יש בעיה, כל זה בגלל שבאותו רגע זה לא קרה, הקסם הזה לא הצליח לקרות איתנו. אני רוצה בעצם במצבים של האלה שבהם מישהי נכנסת לסרטים עם עצמה ומתחילה לספר לעצמה כל מיני דברים, כן, אני יותר מדי, כל מיני דברים חלקם מופרכים, או אפילו אם יש להם איזשהו משהו במציאות, זה לא הכרחי. אני פוגשת המון אמהות בדיעבד שמסתכלות כמה שנים אחורה ומספרות שכשנולדה להם התינוקת השנייה למשל, כל החודש הראשון התינוקת הייתה עם סבתא או עם אבא, והיא הייתה עם הילדה הגדולה, או עם הילד הגדול, מתוך זה רגשות אשמה נוראים על מה שהיא עשתה לילדה הגדולה, והם איבדו את הפרופורציה, או שהיא הרגישה אשמה נורא גדולה, שהיא לא עושה כל מיני דברים, היא ניסתה כל הזמן לפצות, או שהיא הרגישה שהיא פשוט לא עומדת בזה, ואז התחילו תיאוריות על איך היא אמא לא טובה. כל הנרטיבים האלה הם דברים שאנחנו מכירים אותם, הם קוראים לכל כך הרבה נשים, שאני חושבת שלפעמים בגלל שאנחנו לא מדברים את הדברים, לא לחברה הטובה, לא לבעל, לא לאימא, לא לחמות, לא לאף אחד, אנחנו נשארים את זה, אנחנו עם עצמנו, והופכת להיות אמת מוחלטת שאנחנו מתנהלים עכשיו מולה, לא מול האפשרות או לא מול הרגשות שלנו, אלא מול האמת הזאת שאנחנו אימהות לא טובות, לא מדברת על מספיק טובות, אבל בטח לא טובות. ונורא חשוב לי שבשיחה שלנו היום אתם תקשיבו, תלמדו להקשיב לסיפורים ולאווירה של מה שקורה לכם, פחות להסתכל על התפקוד, כי אנחנו מאוד מדגישים תפקוד, נכון? אנחנו אומרים, דיכאון אחרי לידה מתאפיין בחוסר תפקוד. ואני רוצה להגיד שהרבה פעמים נשים שהן סופר מתפקדות, הן מתחת לפני השטח לא במצב טוב, כי אנחנו רואים סימפטומים אחרים שנמצאים, שהן מכסות את זה בתפקוד, ואף אחד לא מתייחס לזה, וכולם חושבים טוב, הן מתפקדות מעולה, אז הכל בסדר. אז היא כבר עברה את זה, ולפעמים אנחנו ממפנים לא עברנו דברים, אנחנו עדיין בהתרגשות סביב הדברים האלה. אני תכף, בהמשך אני אציג את זה כמה נקודות שצריכים לשים לב אליהם, ואני רוצה שבסוף ההרצאה יהיו בערך ארבעה דברים שאני רוצה שתזכרו מכל מה שאני מדברת, אבל אני רוצה להתחיל לנסות לתת איזה רשימה של דברים שיכולים להרגיש, ואם יש לכם דברים שאתן זוכרות שהציפו אתכם, או שעדיין מציפים אתכם, ושאתם מוצאות את עצמכם מרגישות, אני מבקשת באמת שתשתפו אותנו בכתיבה, ונוכל גם להתייחס לזה בינינו, נראה את זה, וגם נוכל, אני אוכל להתייחס לדברים. אנחנו יכולים לראות שעולים הרבה פעמים רגשות סותרים ומבלבלים, סותרים במובן הזה שאני רוצה רק להיות עם התינוק שלי ולחבק אותו ולהיות איתו ולהחזיק אותו, ומצד שני אני רק רוצה שיקחו אותו ממני כי אני לא יכולה יותר. הבכי הרבה פעמים הוא בכי שקשה להחזיק אותו, קשה להחזיק אותו. פעם אני שמעתי על פרויקט נורא יפה של עזרה טלפונית שקראו לו קרייסיס, של קרייסיס, לא במובן של זה כאילו משחק על משבר, ועל החלק של הבכי, כי קשה להחזיק את הבכי לאורך זמן, כשאנחנו לא מצליחות לנחם, זה מעורר תחושות של חוסר אונים, זה מעורר תחושות שהוא לא אוהב אותנו, שאנחנו לא עושות את התפקיד האימהי, כי הקסום הזה, שאם מרגיעה את התינוק שלה, ואנחנו לא מצליחות להרגיע את התינוק. יש לפעמים מצבים שאנחנו מרגישים הזדהות מוחלטת,
עם התינוק, ולא מצליחים בכלל אז להפריד בין מה שאני ומה שהוא. אם חם לי, אני, בעצם זה קורה בדרך כלל פוך, אם קר לי, אני מעניסה אותו בגדים, אני לא מצליחה, אם אני עצובה, אז הוא עצוב, הוא נראה לי עצוב, אנחנו בהשלכות מלאות ומוצפות מזה, אנחנו רוצים לפעמים להתנער מהתלות הזאת בנו, אנחנו עייפות, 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 אנחנו רק רוצות לפעמים לנוח, הרבה פעמים אנחנו לא רוצות שיקחו אותו, כי זה, מה זאת אומרת, אמא שאומרת שהיא רוצה לנוח, או אמא שאומרת שהיא רוצה עכשיו לילה אחד שיתנו לה לישון כמו שצריך, ואם אנחנו כבר אומרות את זה, אז גם בוא נודע על האמת, יש תמיד את האלה שיצקצקו בלשון, וגם אנחנו, עם כל כך הרבה התמאות של דברים שנאמרו לנו בעבר, מרגישות שזה לא בסדר. יש כאלה שהם, שרוצות, כאילו שמחכות בהתחלה, בהתחלה זה רגע שאני שומעת אותו המון, שהם מחכות שזה, שתבוא האמא, כאילו שהם הבייביסיטר, שיבוא, שיגמר כל הזה, שזה, כאילו מאמץ כזה, הם עושות מאמץ, הם משתדלות, ותכף זה ייגמר, ואמא שלו תבוא ותיקח אותו, ואז אנחנו נוכל ללכת לישון, אבל זה משהו שלא נגמר בעצם. זה משהו שלא נגמר, ולפעמים החוויה היא חוויה של רצף אחד ארוך, שכאילו אין לו הפרדות. זה לא בוקר, צהריים, זה כאילו כל היום, כל היום, פשוט מרוח, חוויה נכנסת לתוך חוויה, שעה נכנסת לתוך שעה. אני זוכרת שהרופא באנגליה אמר לי לקלח אותה, את התינוקת שלי, אבל לא לקלח אחרי שהיא אוכלת. ובחודש הראשון, לא היה לי מה לעשות, היא אכלה כל הזמן, אכלה, ינקה כל החודש. היא פשוט, בזיכרון שלי, היא ינקה כל החודש, ולא ידעתי מתי לקלח אותה. קודם הסתובבתי ואמרתי, אבל עכשיו היא אכלה. מדי פעם שהיא הייתה איזה חצי שעה או שלושת רבעי שעה לא יונקת, הייתי אומרת, בוא נקלח אותה מהר מהר, לא משנה באיזה שעה. יש כל כך הרבה סערה רגשית, שהדבר הגדול הראשון שאני רוצה שתזכרו ממה שאני אומרת, זה קצת חמלה עצמית. תכילו את מה שקורה לכם. תכילו את מה שקורה לחברות שלכם. תקבלו את מי שאתן ואיך שאתן, ואת מה איך שאתן אוהבות את הדברים, ואיך שאתן צריכות את הדברים. תכילו את הבעל שלכם, כמו שהוא, שבחרתם אותו. תכילו את הדברים שאתם מבועלים מהם. אל תשפטו את עצמכם. יש מספיק אנשים שעושים את זה מבחוץ, וגם זה לא טוב, זה לא טוב לשום דבר, זה לא מקדם בשום דבר. יש איזשהו מקום פנימי שצריך לקבל את זה, שתכף הדברים יירגעו. לאט לאט הדברים יירגעו. עכשיו, זה נכון שהסטטיסטיקות אומרות 80% מהנשים חוות דכדוך אחרי לידה. חשוב לי להגיד, לא כל דכדוך אחרי לידה הוא דיכאון אחרי לידה. דכדוך אחרי לידה עם כל החלקים ההורמונליים, ועם כל הקשיים וכל השערות הרגשיות, אני יכולה להבין איך עולים למעלה ויורדים למטה, עולים למעלה ויורדים למטה, ויש איזושהי חוויה כזאת של דכדוך. אז תקבלו את זה. לא כל דכדוך זה דיכאון. הדבר השני, שהוא אחד הדברים הכי חשובים, זה תמצאו לעצמכם או תייצרו לעצמכם מערכת תמיכה. אנשים שיבדקו מה שלומכם, ואם אתם בסדר, אנשים שיעזרו לכם ברמה הפרקטית, מישהו שיכין אוכל, מישהו שיעזור לכם לסדר את השקיות של החלב שאתם שומרות בכזאת קדושה, שיראה שהן נשמרות בסדר, מישהו שיראה שאתן ישנות, מישהו שאפשר לדבר איתו. עכשיו גם תלמדו להפעיל את המערכת תמיכה שלכם כמו שצריך, כן? אם יש לכם חברה חרדתית, זה לא הזמן שהיא תהיה לכם האשת שיחה שתעזור לכם באותו רגע, הייתי נותנת לה לעזור אולי עם הכביסה או עם האוכל, לא הייתי עוזר או לצמח אותי, אבל לא לשיחה, כי אנחנו לא צריכים עכשיו מישהו שימלא אותנו חרדה. שימו לב שיש לכם מערכת תמיכה, תייצרו אותה. לפעמים אין אותה, כי אנחנו בתוך היום-יום, וגם בטח אם אנחנו מתפקדות לגמרי, לפעמים אנשים מתרשמים מזה ואומרים, טוב, היא מתפקדת על הכיפה. היא לא צריכה שום דבר, וזה לחלוטין דברים שצריך. אפילו בוא נדבר רגע על הצורך לדבר עם אנשים מבוגרים. אני זוכרת אותי בערב, שמה, משאירה רגע את כולם בבית, הייתי אומרת לבעלי,
אני צריכה ללכת להום סנטר. הייתי הולכת להום סנטר. אלוהים יודע, הוא חשב שאני ירדתי מהפסים בכלל. הייתי הולכת להום סנטר ורואה אנשים מבוגרים. אחרי שיום שלם אני נמצאת עם תינוקת ולא מדברת עם אנשים מבוגרים. אפילו זה הוא צורך מאוד מאוד קריטי. הדבר הבא שחשוב לי להגיד, זה תזכרו שיש לתינוק או לתינוקת הזאת אבא. והאבא הזה הוא הולך להיות hopefully for life בסיפור. הרבה מאוד מצבים אני שומעת שמגיעים ומדברים על זה שהוא לא נמצא ולא נוכח ולא עושה כלום והוא לא מחתל, או שהוא עושה רק מה שאומרים לו, ולפעמים זה אולי באמת קשור למי שהוא, והרבה פעמים אנחנו רואים שזה קשור לזה שאנחנו נזכרות בערך בגיל 6-7 חודשים שיש פה עוד מישהו, שלימדנו אותו שהוא לא צריך לקחת חלק, או שהוא צריך לעשות רק מה שאומרים לו, או שהוא לא בסדר, כי הוא לא מרגיע כמו שצריך, הוא לא עושה את זה כמו שאנחנו רוצות. וכל הסיטואציה הזאת, כאילו מופיעה פתאום, אחרי חצי שנה, כשמתחילה איזושהי טיפה, מתחיל להיות מרחב, ואז אנחנו מופתעות לפעמים שאין אבא, ונורא חשוב, נורא חשוב, לפנות את המקום הזה ביודעין, במכוון ומתוך באמת אמונה גדולה, שזה הדבר הנכון. אוקיי, ברגע שמתייצבת ההנקה, אני חושבת שזה יהיה נכון, שמתייצבת ההנקה ואנחנו קצת רגועות עם, שיש לנו חלב ושהוא שותה את החלב והכל בסדר, גם לאפשר בקבוק אחד באיזשהו זמן, כדי שהוא יוכל להיות איתנו בתוך החוויה הזאת, ליצור כבר את החיבור גם לילד, או לתינוקת באופן רגשי, אבל גם ביחד איתנו את הקשר הזה. אני רוצה רגע להעלות, רק שנייה, זה השקף היחיד שאני הכנתי, מבחינתי אתם יכולות לצלם אותו, כדי שיהיו ככה כמה, רק את השורות האלה, אלה הסימנים למצבים שהם טיפה יותר חורגים. שוב, אנחנו לא מדברים על בקטנה, אנחנו מדברים על מצבים שהם יותר מורכבים, הם לא קורים ברוב המקרים, למרות הדכדוך שחווים, הם לא רוב המקרים, אבל חשוב לי כן להתייחס לזה. אנחנו רואים שהמצב של דיכאון אחרי לידה יכול להופיע ממש מיד אחרי הלידה, כמה חודשים אחרי, ולפעמים אנחנו רואים את זה גם שנה אחרי לידה. אנחנו רואים מבחינה רגשית אובדן הנאה, אנרגיות נמוכות, איזשהו תפקוד מכני. אוקיי? יש גם, אמר, יש פה אחד הסימנים, זה עייפות וחוסר תפקוד. אז אי אפשר להגיד שהעייפות זה הסימן, כי כולם עייפות. אבל ברגע שהעייפות היא מתמשכת, כשיש חוסר תפקוד שמתמשך לאורך זמן, או להפך, כשיש תפקוד סבבה, אבל הוא טכני, הוא לא מעורב בו החלק הרגשי, והוא עם אנרגיות נמוכות, מחשבות שחוזרות ונשנות בראש על כל מיני נושאים שלא תמיד מקדמים, הרבה מאוד עיסוק בערך העצמי, תחושת כישלון כאימא, אשמה שלי כאימא, שאני לא בסדר, שאני לא מצליחה, שאני לא עושה דברים כמו שצריך. לפעמים עולות גם מחשבות אובדניות, או התקשורת עם הסביבה היא שטחית, היא לא עם חיוניות. כל המצבים האלה הם מצבים כן שצריך לשים לב אליהם. ואני רוצה שגם את החלק הזה תזכרו, מתי שיש רגע שצריך לשים לב. וברגע ששמים לב, מה עושים? והדבר שמחבר את כל המה עושים זה מספרים את זה. מספרים את זה למישהו. זה יכול להיות רופא משפחה, זה יכול להיות רופא ילדים, זה יכול להיות חברה, הבעל, אמא, חמות, מספרים את זה. השיתוף בדברים גם עוזר לנו לראות את הדברים באיזושהי הסתכלות יותר רחבה, וגם מאפשר לנו לשמוע את עצמנו רגע, לשמוע את הדברים, לחשוב עליהם, לקבל פידבק עליהם. זה, היום אני יודעת שיש בכל, כשאתם הולכים לטיפת חלב, הרבה פעמים נותנים לכם שאלון של כמה שאלות, שבדיוק בא לעזור לנו לזהות איפה המצבים האלה שצריך לעזור. ויש המון כלים לעזור. אנחנו רואים מתוך הניסיון שלנו בעבודה, שבמצבים כאלה התערבות ממוקדת,
כמה שיותר מוקדם לרגעים שזה מתחיל, לתקופה שזה מתחיל, מאוד מאוד עוזרת. לא צריך פה עכשיו טיפול של 100 שנה, לא צריך פה עכשיו בהכרח איזשהו טיפול מאוד רחב, רב מערכתי. אנחנו רואים שכמה שיחות עוזרות לנשים להתארגן. יש מצבים שבהם צריך גם התערבות אולי תרופתית או הורמונלית כדי לעזור, אבל עצם זה שאנחנו נוכל להתבונן ביחד עם האישה על המצב, יכול מאוד מאוד לעזור לה. אנחנו עם המון ניסיון בתחום הזה, מבחינתי זה גם ברמה של דחיפות, אוקיי? ברגע שאני שומעת אישה אחרי לידה, יש לה קדימות בכל מה שקשור לתורים, אז תעזרו בדבר הזה, תפנו כשאתם צריכות. נורא חשוב לזכור שהרגע הזה, אני רואה את מה שחיה כתבה, תכף אני אתייחס לזה, נורא חשוב שתזכרו שהרגע הזה בזמן הוא רגע מתוך רצף שלם, היו המון רגעים לפני כן, ויהיו הרבה רגעים אחרי כן, ומה שקורה כרגע הוא מציף והוא גדול, אבל הוא לא הכל, אוקיי? יש אחר כך, אוקיי? אם התינוק בוכה עכשיו, הוא לא יבכה לנצח, למרות שזה מה שנראה לנו, הוא לא יבכה לנצח. אם אנחנו לא מצליחים עכשיו להרגיע אותו, זה לא קשור בהכרח לאיזה אשמה רחבה שלמה ובינלאומית של מה שאנחנו, אלא למשהו שקורה עכשיו, ברגע הזה. לגבי השאלון, אפשר ככה בהומור, בציניות, להגיד, כבר יודעים בדיוק מה לענות, זה נכון, אבל גם ברגע שאנחנו יודעים שממלאים אותו, יש מהצד השני עוד איש מקצוע, יש מהצד השני אחות או פסיכולוגית או עובדת סוציאלית או רופאה שמסתכלת, ואנחנו הרבה פעמים דרך השאלון הזה מתפתח שיח, ואני חושבת שמצד אחד את יכולה להגיד שאישה שרוצה, אישה שרוצה להסתיר פשוט תשקר בשאלון, אבל מניסיון אני יכולה להגיד שאנחנו לא מוצאים את זה. אנחנו מוצאים נשים שכותבות אפילו לפעמים יותר ממה שהם תכננו לכתוב, שהם דרך השאלון הזה מתחילות לדבר עם האחות מתוך הרבה נבוכות ובושה, אבל הן כן מתחילות לספר על הקושי שלהם. ואנחנו, אני דווקא, השאלון הזה מתוקף, הוא נכון, הוא פשוט, זה כאילו נראה בקטנה, אבל אני חושבת שהוא כן עושה את העבודה, ואנחנו מגיעים להרבה מאוד נשים, ומצליחים לעזור להם. רגע, אני מנסה להגיע לשאלות, רגע. רגע, אני לא יכולה לענות על השאלות, על החלב, אבל רגע. אז אני עניתי בחלק האמיתי, השאלון הזה מאוד עוזר לנו, להגיע לנשים, נשים כן, נשים שהן במצוקה, השאלות האלה הן שאלות ישירות, ממוקדות, הן עוזרות להם לפתוח, וגם אלה שכאילו לא רוצות לדבר, וכאילו רוצות להראות שהכל בסדר, יש מהצד השני איש מקצוע, אני מקווה, לפחות מההתנסות שלי, בדרך כלל רגיש ומנוסה, שיכול לזהות את הדברים, וכן לעזור לפתוח את השיחה. אני בעצם פותחת את זה, אם יש לכם שאלות או דברים שאתם רוצים להתייעץ לגביהם בזמן הקצר שעוד נותר לנו, אז אני אשמח. האם יש מצב כזה שאמצעי מניעה עושים תחושת דכדוך נוראי? הפעם החלטתי לא לקחת כי זה עשה לי ממש רע, עד כדי בכי על כל דבר. ושאלה כזאת היא שאלה מצוינת לשאול רופאת נשים ולהתייעץ לגבי זה, כי בהחלט אנחנו יודעים שממילא יש נטייה בתקופה הזאת, יש נטייה לתחושות דכדוך, ובהחלט יכול להיות שיש איזשהו מאץ' כזה לא רצוי, שאמצעי מניעה יכול להעלות איזושהי רגישות ולהוציא אותה אל הפועל. תתייעצו, אנחנו לא רוצים להגיע למצב הזה, אז אולי צריך להחליף, אולי צריך לחשוב על דברים אחרים. רגע, אוקיי. זה ככה הדברים שלי היה חשוב להעביר אליכם, אני רוצה לרכז אותם. חמלה עצמית עבורכן, מערכת תמיכה, תדאגו שתהיה מערכת תמיכה טובה. תזכרו לתת מקום לאבא של הילד, הוא הפרטנר, והוא יהיה איתכם.
ואם הוא לא מצליח לעשות את זה, כי גם את זה אנחנו פגשנו, לפעמים פגשנו מצבים שבהם האישה חשבה שהוא לא מסכים לכל מיני דברים, או שהוא לא יקבל כל מיני דברים, והשיח על זה אפשר קצת להכניס אותו ולגלות שבעצם הם לא רחוקים אחד מהשני במחשבות, וגם אם הוא לא עושה את זה, אכן, אז אנחנו יכולים לעזור לו להגיע להבנה הזו דרך איזושהי התערבות תומכת מסביב. והדבר האחרון זה לדעת לזהות מתי צריך לפנות לעזרה, ולדעת לאן לפנות ולאן אפשר, למי אפשר לפנות. זהו. אני רואה שיש פחות שאלות, אני מניחה שגם השעה עושה את שאלה והרצף של כל ההרצאות. אז אני חושבת שאפשר אולי לסיים. תודה רבה. אם יש שאלות, אגב, אתם יכולים, אני לא יודעת אם יש איזושהי דרך להעביר, אולי התומכת שלנו, הטכנית, תוכל לעזור, לא יודעת אם איזושהי דרך להעביר שאלות להמשך. אנחנו נשים פה את האימייל שלנו, ויהיה אפשר לפנות. אנחנו שמחים לסיים את שבוע הענקה של מאוחדת, היה לנו יופי של הרצאות, כל ההרצאות מוקלטות, ונמצאות באתר WeTalkMed, אנחנו נשאיר פה לינק. תודה רבה. תודה וערב טוב.